שלום וברוכים הבאים שוב לסרטון שלי. היום אני רוצה לדבר על מקור ההידבקות בנגיף הסיני שנקרא נגיף הקורונה, שהתחיל בעיר אוהאן וכבר מתפשט בכמה מדינות בעולם. הנגיף יכול לעבור מאדם לאדם ואפילו לגרום למוות. מהו מקור ההידבקות? כידוע, בסין אוכלים נחשים וכל דבר שבא. מקור הנגיף מנחשים שצדו את ענפים נגועים בנגיף ונמכרו בשווקים בסין. הנגיף עבר מוטציה לפני שהדביק בני אדם. זאת אומרת, מקור הנגיף בא מהענפים. אוקיי, סיימנו. תודה שצפיתם בסרטון שלי. הרשמו לערוץ, שתפו את הסרטון, תעשו לייק לסרטון, תגיבו ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי.